כל דבר שאני רוצה לעשות היום, במאמץ. אני עושה את זה כי אני שואפת להגיע לעצמאות. במול הייתי רוצה להיות יותר חופשייה. העונות למטה או למעלה, מעל או מתחת לגובה שלי. אני לא יכולה לקחת מלמעלה וגם לא מלמטה. הייתי מאוד רוצה שתהיה דירה יותר מנגישות. זה קשה לי לקבל את העזרה. הלב שלי מלא בהכרת הטוב, ויהיה מלא בהכרת הטוב לכל מי שיעזור ויתמוך בעניין. יש באמת, אני אוכל להגשים קצת יותר חלומות, שיהיה יותר מותאם כדי שאני אוכל להיות עצמאית יותר.